שמות, ורק אחר כך לעם ישראל. ממינו יש דת למה, כשהוא בא לעם ישראל. וכל אומות העולם, כשהם לא הסכימו לקבל את התורה, הם שאלו את הקדוש ברוך הוא, מה כתוב בתורה? אז ישמעאלו, מה כתוב? לא תגנוב, הוא לא מתאים לנו. כל המהות של אותו האיש זה, הוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. הלך לאדום, לא תרצח. כן, על חרבך תחיה, סותר את המהות שלהם. הלך למואב, לא תינף, יצירתם בעבירה, לא מתאים להם. הלך לעם ישראל, אמרו עם ישראל, נעשה ונשמע. לפני מתן תורה, כך כתוב במדרש. אם זה ככה, היינו מצפים לראות את הפסוק הזה בקריאה שנקרא בחג השבועות, בעזרת השם, ביום ראשון הקרוב. קריאה שנקרא זה פרשת מתן תורה, פרשת יתרו. אבל מי שיסתכל טוב יגלה שמה שכתוב בתורה בפרשת יתרו לא כתוב שם ישראל אמרו נעשה ונשמע, אלא כל אשר דיבר השם נעשה. הפסוק הזה לא מופיע לפני מתן תורה. פלא גדול. איפה הפסוק הזה כן מופיע? שהוא יודע? בסוף פרשת משפטים. בברית ההגנות, כשהקדוש ברוך הוא קורא ברית עם עם ישראל, שאתם את הבהמות, שמים חצי מהאדם בהגנות, חצי מהאדם זורק על עם ישראל, ושם כתוב שעם ישראל אומרים, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם, ואמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. אז הפסוק הזה, הביטוי הזה שעם ישראל אומרים נעשה ונשמע, בכלל הוא מופיע בסוף פרשת משפטים אחרי מתן תורה. אז מה המקור של מה שלימדו אותנו בגן? זה מעלה של עם ישראל, רז משתמשו, ברז שמלאכי השרת משתמשים בו, שאמרו נעשה ונשמע לפני ששמעו מה הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו מה התורה. באמת הדבר זה מחלוקת ראשונים מאוד גדולה. רש"י במקום מעיר על פי המדרש שאותו לימדו אותנו, שאין מוקדם ומאוחר בתורה, ומה שעם ישראל אמרו נעשה ונשמע, הדבר הזה הוא אמנם נכתב בסוף פרשת משפטים, אבל המיקום האמיתי שלו באמת מבחינה כרונולוגית בעצם היה לפני מתן תורה. זה היה בפרשת יתרו, לפני שעם ישראל קיבלו את עשרת הדיברות, לפני מתן תורה. אבל הרמב"ן שם במקום מעיר ואומר, וזה מחלוקת העקרונית בין רש"י לבין הרמב"ן, שאין מוקדם ומאוחר בתורה, זה רק כשיש הכרח, רק כשאנחנו רואים פסוקים שבהם התאריכים הם, המאוחר מקדים את המוקדם. המאוחר מקדים את ה... כמו תחילת פרשת במדבר. אבל במקום שבו אין הכרח לומר את זה, אז למה שנגיד שאין מוקדם ומאוחר בתורה? ויש מוקדם ומאוחר בתורה. אז זה מחלוקת העקרונית בין רש"י לרמב"ן, בגישה הסברתית שלהם את התורה, פרשנית שלהם את התורה, וזה גם בא לידי ביטוי בנקודה הזאת. כמובן, כל מקום כזה שבו חז"ל לימדו אותנו שאין מוקדם ומאוחר בתורה, צריך להבין, אם באמת עם ישראל נעשה ונשמע לפני מתן תורה, אז למה התורה שתלה וכתבה את הפסוקים האלה אחרי מתן תורה? מה העניין לשנות את הסדר? צריכה להיות איזושהי סיבה חינוכית כאן. אני חושב שהנקודה היא שאמירת נעשה ונשמע של עם ישראל לפני מתן תורה היא מבטאת בעצם, כן, מה שאומר המהר"ל, בעצם את המוכנות שלנו לתורה, את ההתאמה של התורה לעם ישראל. לכן אנחנו יכולים להגיד נעשה ונשמע, אנחנו הולכים אחריך הקדוש ברוך הוא באש ובמים. שהגמרא אומרת, כן, עם ישראל, אנחנו הולכים שגי במנותיו. ונעשה ונשמע שעם ישראל אומרים אחרי מתן תורה, משמעות הדבר שאנחנו בעצם לא חוזרים בנו. יש לפני אדם אידיאל מאוד מאוד גדול, הרבה פעמים מלא כוח, מלא רצון, זה משהו חדש, יש מוטיבציה, יש רצון. כשנפגשים עם הדבר הזה הרבה פעמים יש קשיים, הרבה פעמים זה מצריך עמל, הרבה פעמים זה לא פשוט, אז יכולה להיות נסיגה.
עם ישראל הורים נעשה ונשמע לפני מתן תורה, ועם ישראל הורים נעשה ונשמע גם אחרי מתן תורה. אנחנו בעצם רוצים לומר, אנחנו שייכים לתורה, זה הטבע שלנו, ואנחנו גם כן מוכנים לעמול על הדבר. אנחנו בעצם רוצים לעמול בדבר, אנחנו רוצים להתאמץ ולהשתדל על אף הקושי, אנחנו לא מתחרטים, כי באמת זה שייך לטבע שלנו, זה באמת שייך למהות שלנו. הקדוש ברוך הוא נתן לנו משהו שהוא שייך לנו, זה לא משהו שהוא זר וחיצוני לנו. אומרת העולם לא נעשה ונשמע, כי באמת זה זר להם, זה חיצוני להם, הם קלקלו את הטבע שלהם אפילו בדברים היותר בסיסיים. אבל עם ישראל, התורה היא שייכת כל כולה, לא רק המצוות, לימוד התורה, עמל של התורה, וזה מה שעם ישראל אומרים נעשה ונשמע גם כן אחרי מתן תורה. זה הכיוון לפי רש"י, באמת זה כתוב בתורה אחרי, כדי לומר שגם אחרי שקיבלנו את התורה נשארנו באותו רצון, באותו מעמד, באותה הסכמה שנעשה ונשמע, שאנחנו מוכנים לעמול בתורה. אבל באמת זה נאמר לפני כן, כי זה מבטא את השייכות הנפשית שלנו לתורה. זה אני חושב הנקודה של רש"י ושל הרמב"ן. הרב קוק עושה עוד איזו פסיעה קטנה בעניין שנעשה ונשמע, מוביל אותנו פה לעוד איזו נקודה נוספת. באורות התורה, פרק ח' פסקה א', אומר רב דבר כזה, נעשה ונשמע, הקדמת נעשה לנשמע מציינת את הוקרת התורה מצד סגולתה האלוקית יותר על מה שראוי להוקירה מצד צורך התועלת המעשית שיש בלימודה. כי כיוון שכבר נאמר נעשה, הרי הקישור אל הערך הלימוד המעשי הוא כבר בכלל, ונשמע מציין את הקישור אל ערך הלימוד הסגולי. מלמד אותנו פה הרב דבר מופלא ביותר, שהוא הבסיס ללימוד שלנו בישיבה. למה אני לומד תורה? האם התכלית שלי בלימוד התורה זה כדי שאני יודע לקיים? ללמוד ולמד לשמור ולעשות ולקיים? זאת התכלית? ולכן אני לומד רק דברים שהם מעשיים? לימד רק דברים שהם בסופו של דבר ידריכו אותי מבחינה מעשית, מה לעשות ביומיום, מה לעשות בחגים, מה לעשות בכל מיני אירועים שונים? האם זוהי מטרת התורה? האם זו מטרת לימוד התורה שלנו? ודאי יש גם פן כזה בלימוד התורה. זה הבחינה שנעשה, לימוד לצורך עשייה. ואדם שלומד שלא אמנת לעשות, זוהי ועבוד. אבל מעבר לזה, וזה אני חושב מרכז הלימוד שלנו בישיבה, זה הנשמע, זה לימוד תורה מצד ערך לימוד התורה, זה לימוד התורה מצד התחברות לדבר השם. ללמוד הלכה כולם צריכים בשיעור א', לא רק בכל הלכה. צריך לדעת ללמוד מה, איך לקיים את התורה. אז זאת אומרת, צריך לדעת לשמור שבת, צריך לדעת מה, איך שומרים שבת, פשוט. אבל לימוד התורה שלנו הוא גם ובעיקר בבחינת הלימוד תורה של נשמע, של התחברות לדבר השם. וזה העניין של נשמע, זה מה שמסביר הרב. אחרי, גם אחרי שעם ישראל אמרו נעשה, גם אחרי שבעצם אנחנו לומדים כדי לדעת ולקיים, אנחנו גם כן נשמע, לומדים את התורה, כן, מצד את הקישור אל ערך הלימוד הסגולי. וזה שינוי תפיסה שצריך להיות לנו ביחס לתורה, ביחס להוקרת תלמיד חכם, כפי שכבר נראה בדברי הרב. התפיסה שלנו הפשוטה בעצם בוחנת את הדברים לפי הערך המעשי, התועלתי שיש לנו בהם. והרב בהרבה מאוד מקומות מנסה לחנך אותנו להבנה שמעבר לתפיסה המעשית, הערך התועלתי שיש לנו בכל דבר, יש להרבה מאוד מהדברים גם כן ערך סגולי. יש להם ערך פנימי, יש להם ערך אלוקי, מעבר למה שאנחנו נהנים ומסתייעים ומרגישים את הערך של אותו דבר. תמיד חכם. האם תמיד חכם שיושב במגדל השן ולומד תורה בחדר סגור ומסוגר, הוא לא חיבר מעולם שום ספר לימוד, הוא גם לא מתכוון לחבר שום ספר, אין לו תלמיד, גם לא מתכוון שיהיו לו תלמידים, הוא לומד את תורת השם כי זאת תורת השם, והוא לומד ומתעלה. ויש תמיד חכם אחר שהוא יושב ומלמד, שהוא מחבר ספרים לעם ישראל, הוא מפיץ תורה ברבים. יש פה שני תלמידי חכמים, שניהם גדולים, שניהם עצומים. צריך לדעת שערכו של אותו אדם, של אותו תלמיד חכם,
שנמצא במגדל השם ולומד תורה, אינו פחות מערך אותו אדם שמלמד תורה ברבים ומפיץ תורה ברבים ומחבר ספרים. ובזה נסיים. אומר הרב באורות בקופסה מחית פסקה ג', הוקרת תלמיד חכם צריכה גם כן להיות מצד הסגולה שפועלת קדושת התורה בעצמה על ידי מציאותם וריבויים של תלמידי חכמים בישראל. תלמיד חכם הוא נמדד לא רק בהפצת התורה שלו, לא רק בצד המעשי שעם ישראל נהנה ממנו, אלא גם ובעיקר מצד הערך הסגולי של אותו תלמיד חכם שהוא מתעלה בתורה, שהוא מקדש את עצמו. בעצם מציאותו הוא מרומם את כל המציאות כולה, את כל העולם כולו, בוודאי ובוודאי שהוא מרומם את עם ישראל מעצם מציאותו של אותו תלמיד חכם. רב צבי יהודה היה אומר, אצל האשכנזים אומרים ש כניתנון חכמי ישראל הם ושם וניהם ותלמידיהם בכל מקומות מושבותיהם ונאמר אמן. אתה יודע מאיר, מה זאת אומרת בכל מקומות מושבותיהם? איפה שהם יושבים צריך להיות בכל מקומות מושבותינו. אנחנו מכבדים ומתפלים על תלמידי חכמים שהם יצליחו ושהם יהיו בריאים בכל מקומות מושבותינו. מה זה בכל מקומות מושבותיהם? איפה שהם נמצאים. אתה יודע בדיוק את הנקודה הזאת שכרגע אמר, ובזה נסיים, שישים מבקש לסיים. בכל מקומות מושבותיהם הכוונה, גם אותו תלמיד חכם שנמצא במקום שבו אנחנו בכלל לא נפגשים איתו, שאנחנו בכלל לא רואים אותו, הוא משפיע בעצם מציאותו, בעצם תורתו, בעצם מעשיו, משפיע על כל העולם כולו. בעזרת השם שנזכה לומר נעשה ונשמע לפני חג השבועות ובתוך חג השבועות ולאחר חג השבועות.